שלחו לי נוסח לא רעות, לא, לא ישירות, דרך, כן. דרך אקרי, דרך אגודה לזכויות האזרח, אוקיי, שהייתה מעורבת בבג"ץ, היה עובר אליי, הייתי אומר להם, מה אתה יודע, עובר אליך? יש פה פתח כזה שהוא בעייתי, פתח כזה שהוא בעייתי, למשל, מהניסיון שלנו, קוראים לזה בג"ץ מסית, אז כולם חושבים שזה חל רבון מסית, וככה, תתו בהוראות, פתאום כתוב שם, יש שם, יש להדגיש שזה לא חל בכל רק בעונת המסית, וכל מיני, וכאלה דברים שבאו מאיתנו, מהשטח, בחזרה אליהם, יצא נוסח, זה היה עבודה מהרצינית. כן, איתמר בן גביר, זה מהרגעים האלה שאנחנו שמחים עליהם ועולצים עליהם, ואחרי זה אנחנו עושים על זה אייטם, ואחרי זה מתמסמס. יש ארגון תאיו שהצמיח לנו את הקדוש הידוע, עזרא נאווי, ששלח הלשין על מוכרי אדמות ליהודים, הלשין על הרשות הפלסטינית, ושלח לכאורה אל מותם, ונחקר קצת וזה, ועכשיו אני מאמינה שהוא חזר לחיים נורמליים. ופה יש לנו בחור בשם דוקטור ורדי משהו, שהוא מספר לפעילי ארגון עד כאן, בהקלטה סמויה, על שיתוף פעולה מוזר בין האגודה לזכויות האזרח לבין תאיוש לבין צהל. ואני לצערי חייב לומר שאני לא מופתע. מיכאל צפרד מרצה בבסיסי צהל כבר שנים רבות וארוכות. מהאגודה לזכויות האזרח. מה שהדהים אותי, מיכאל צפרד זה השמאל שבשמאל, כן? מה שהדהים אותי, אתמול נסעתי עם איזשהו מגבניק, אז הוא סיפר לי, אמר לי משהו מדהים, הוא אומר לי, תראה, בן גביר, אתה יודע שהקצינים שלנו הנחו אותנו בחברון, שרואים אותך או את מרזר, את גופשטיין, צריך להגיד לכם שלום, אבל לא מעבר, לא לפתח שיחה, ואמרתי לו, למה? הוא אומר, שמה, זה פוליטיקה, אומרים לנו שצהל אסור לו להיות עם הפוליטיקה. כן, זה יוצא לפי זה שכאילו הנחיות שצהל, כל מיני הנחיות מעביר דרך האגודה לזכויות האזרח, שהיא גם רוצה איזה עין מן הצד של ארגון תאיוש, כדי שחיילי צהל ידעו איך לנהוג ב... קודם כל, זה אמין עליך הסיפור הזה? לא, אני גם חושב ש... נשמע לי. לאחרונה קצת התפקחתי, כי קצת נכנסתי כן. יותר לעומק. הסיפור לא תאיוש והוא לא יתר הארגונים, הסיפור הוא כמויות הכסף הבלתי נגמרות שנכנסות לתוך ישראל וזורמות לארגונים האלה מאנשים מדוגמת, אני לא יודע אם הוא, ריק ג'ייקובס, שכל מה שהם רוצים זה להנדס את התודעה שלנו ולהזיק לנו, רק כי אנחנו לא חושבים כמו שהם חושבים, זה הסיפור, למרות שזה גם מקומר, אבל זה מה שאני אומר. אבל משתפים כולה, יש שיתוף פעולה. כן, כן, בתוך צהל, חד משמעי האנשים האלה. יש שיתוף פעולה שהוא חמור ביותר. בתוך צהל. כן, גלית, כמה באמת צריך לאפשר חדירה של ארגונים, פעם קוראו לזה ארגוני זכויות אדם, עד שממש במהלך אגרסיב, אגב, של אורי אורבך, זיכרונו לברכה, שעד בימיו של אבי בניהו כמפקד גל"ת, אמר לו, למה אתם קוראים להם פעילי שלום? זה פעילי שמאל. ואגב, זה השתנה, אבל זה... כמה אפשר להכניס באמת לאנשים האלה במסווה של ארגוני חברה אזרחית, חסד, צדקה, זכויות אדם? קראתי איך האג'נדה שלהם מזדחלת פנימה, עושה איזשהו טיהור דרך מערכת המשפט ומזדחלת לצהל התחכום הזה, וזה הזכיר לי נקניקיות. תשאלי למה. למה? כי איך קוראים לנקניקיות? מיסטרים, לא גם, תמיד, אבל גם נקניקיה זה מיסטרימית, זה בשר מיסטורין, אתה לא באמת יודע, ואז שאתה יודע מה קורה בפנים, אתה לא רוצה לגעת. כי אתה יודע שזה לא בשר. ופה אתה רואה באמת תצלום של מה קורה בפנים במערכת, וכמה כוח יש להם, וזה מתחיל מהכספים שאיתמר דיבר עליהם, וזה באמת להחדיר לבריד של הישראלי אג'נדות שלא... בצורה כל כך נכלולית ולא הוגנת, זה מזעזע. זה לא משנה מי מנסח את ההנחיות, זה משנה מה שמופיע בתוכן, ואני מבין שאני בטוח שמה שמופיע בתוכן גם משקף את הרוח של צה"ל, שהוא הצבא הכי מוסרי בעולם. זה בדיוק הבעיה. אם צה"ל הוא הצבא הכי מוסרי בעולם. רוצים שאנחנו נפסיד. הצבא הכי מוסרי בעולם. אז הוא מקבל הנחיות. לא, אבל אתם... צבא לא צריך להיות צבא של דוגמניות. צבא צריך להיות צבא של בריונים, לא של דוגמניות. הילדים שלנו לא היו בריונים. הילדים שלי כדי לחיות צריכים חיילים של בריונים ששמרו עליהם. לא יודע, חיזבאללה.